כשחושבים על מזיקים בבית מתייחסים בדרך כלל לג'וקים או נמלים, אבל גם מעופפים כמו יונים והטלפים יכולים לגרום לא מעט נזק וזיהום. מנחם הורוביץ ניסה להתמודד עם הבעיה וגילה משהו מפתיע על הטלפים. הנה שווה בדיקה. שלום לכם. יונים, הטלפים וסוגי מטרידים דומים השתלטו לכם על הבית. מה לעשות? איך מתמודדים עם המפגע? יצאנו לבדוק, נשארו איתי. ציפורי אשר עפות מעל הים, אחת הבעיות העיקריות בתחום המזיקים זה יונים. הבעיה של היונים הולכת ומתרבה במדינה שלנו. אוכלוסיית היונים מכפילה את עצמה כל שנה פי 5 עד פי 10. יונה חיה עד 15 שנה, ואין לה אויב טבעי באמת שמבסט את ההתרבות שלה. ברגע שהיונה נוחתת או עומדת באיזשהו מקום, הקינים והקרדיות מוצאים את עצמם, נכנסים פנימה לתוך הבית. אם מדובר בקרדית, קרדית מקננת בתוך בד, כלומר אם זה על עדן חלון של חדר שינה, הקרדיות מתיישבות על המצעים, מקננות בבד של המצעים ומסכנות אותנו בסקביאס, דררת עיניים, אסתמה מי שיש לו רגישות. בבניינים משותפים בדרך כלל הפתרון הוא על ידי התקנה של רשתות. רשתות שמורידים מהקומה העליונה עד הקומה התחתונה, סגירה תחתונה, סגירה עליונה, יוצאים בעצם קובייה כזאת עם הרשת שבתוכה נמצאים המסתורי הכביסה, החלונות. חברים יקרים, זה לא רק פגיעה אסתטית, מדובר בבעלי חיים שיכולים להעביר מחלות, ולכן חשוב מאוד להרחיק אותם, עדיף בשיטות הדברה ירוקות. בהצלחה.